פרק סמך בית. למען ציון לא אחשה, ולמען ירושלים לא אשקוט, עד יצא חנוגה צדקה, וישועתה כלפיד יבער. וראו גויים צדקך, וכל מלכים כבודך, וקורא לך שם חדש, אשר פי אדוני יקובנו. והיית עטרת תפארת ביד אדוני, וצניף מלוכה בכף אלוהיך. לא יאמר לך עוד עזובה, ולארצך לא יאמר עוד שממה, כי לך יקרא חפציבה, ולארצך בעולה, כי חפץ אדוני בך, וארצך תיבעל. כי יבחר בחור בתולה, יבעלוך בנייך, ומסוס חתן על כלה, ישיס עלייך אלוהיך. על חומותייך ירושלים, הפקדתי שומרים, כל היום וכל הלילה תמיד לא יחשו, המזכירים את אדוני על דומי לכם. ואל תתנו דומי לו, עד יכונן ועד ישים את ירושלים תהילה בארץ. נשבע אדוני בימינו ובזרוע עוזו, אם אתן את דגנך עוד מאכל לאויבייך, ואם ישתו בני נכר תירושך אשר יגעת בו. כי מאספיו יאכלוהו, והיללו את אדוני, ומקבציו ישתוהו בחצרות קודשי. עברו עברו בשערים, פנו דרך העם, סולו סולו המסילה, סקלו מאבן, הרימו נס על העמים. הנה אדוני השמיע אל קצה הארץ, אמרו לבת ציון, הנה ישעך בה, הנה שכרו איתו ופעולתו לפניו. וקראו להם עם הקודש גאולי אדוני, ולך יקרא דרושה, עיר לא נעזבה.